שלום לכולם, אני נועם וזהו משחק סטארקראפט 2 ישראלי, והישראלי שלכם, ישראלים שלכם להפעם הם אימן בתור הטרן האדום, והיריב שלו הוא סנייקס בתור הפרוטוס הכחול, וזהו משחק במסגרת הקינג אוף דה היל של אתר הזרגלינג. אנחנו משחקים פה במוצאי שבת ו... נהנים לנו מסטארקראפט 2, אימן הוא הטוען לכתר, סנייקס הוא כרגע המלך, וזה יהיה best of one. סנייקס נגד אימן, אימן בחר לנו את Steps of War, ונראה אם סנייקס יוכל להחזיק את המתקפות של אימן, ומה סנייקס יעשה בעצמו ב-Steps of War. מתחיל פה עם פיילון בתוך הבסיס שלו, שזה כבר טוב. אם הוא היה שם את הפיילון שלו כאן לדוגמה, אז הייתי חושש, אבל לא, סנייקס בינתיים משחק סטנדרטי יותר עם הפיילון בתוך הבסיס והפרוב שעובדים להם במרץ. מצד שני, אימן עם הספלי דיפ שלו כאן ליד המינרל ליין, וה-SCV שגם כן עובדים להם טיפ טיפה פחות במרץ, אבל זה המצב. וה-SCV זה מצלנים, אין מה לעשות לגבי זה. ה-SCV הזה עכשיו הולך לעשות את כל הדרך הקצרה מאוד לבסיס של סנייקס. בזמן שהוא עושה דרכו, אנחנו נספר לכם שלמעשה סנייקס הוא המלך עוד משבוע שעבר, ושם הוא ניצח הרבה מאוד שחקנים. למעשה היחיד שניצח אותו בסט, לא משנה בדיוק, הוא הפסיד למנה, בוא נגיד ככה. מנה, שחקן מצוין, שחקן אירופאי ומקום שני בדרימהק, אז... שחקן מקצוען על פי כל הדעות, ובסופו של דבר הוא ניצח את סנייקס במשחק מאוד מאוד יפה. אבל סנייקס עדיין המלך למעשה הישראלי, והוא עכשיו מגן על הכתר שלו נגד היריבים הישראלים שלו, ואימן הוא עכשיו הטוען לכתר. במעשה זהו המשחק השני בטורניר היום, כי סטריבולי כבר שיחק נגד סנייקס, והם עשו best of 3, שלמעשה סנייקס ניצח 2-0 את סטריבולט. המשחק הראשון לפחות היה משחק לא רע בכלל, מרשים בהחלט, ואנחנו נראה עכשיו מה אימן עושה נגד סנייקס. לא רוצה קנונים ופיילונים באזור שלו, זה מה שבטוח. עם ה-SCV הזה אמשיך לשים לב לכל מה שקורה באזור שלו. אנחנו רואים שהברקס הראשון נסתיים, בונה ממנו מרין ראשון, בונה עכשיו ספלדי פה נוסף וקורא מינרלים. מיד נראה מה הטכנולוגיה שני השחקנים בוחרים ללכת עליו לאחר שכל הפרובים וה-SCV ייצאו מכל האזור הזה. קרונובוסט על זלות דווקא, מעניין, שני זלותים נגד יריב שהוא לא רע, בונה שני רקסים, זה בהחלט הגנתי דפנסיבי ובטוח מצדו של סנייקס. השני הזלותים האלה עכשיו יעשו כמה שאפשר כדי להבריך SCVs. מה אנחנו רואים כאן מצדו של אימן? ברקס נוסף לאחר שהמרין השני יצא, הוא עכשיו גם כן בונה טקלאב על הברקס הראשון שלו, והוא כנראה ילך פה על איזושהי אגרסיבית שכוללת כמה יחידות ביולוגיות. בינתיים הזלותים האלה הולכים להטריד מצדם גם כן, כי הם ראו שאין פה וולף וזה יפה. סנייקס הולך להציב את הלחץ שלו, הבונקר הזה עולה, הוא לא יסתיים בקרוב, אבל יגיעו לכאן הזלותים ויוכלו להציב לחץ. יש כאן שני מרינס בלבד ולא יכולים לצאת את מרינס כרגע, יוצא מורודר ובדרך, המרינס האלה עכשיו ילצים לברוח מהזלותים האלה, וסנייקס עכשיו במהלך מאוד מאוד חכם, לאחר שהוא ראה שהיריב שלו לא עשה את החומה, הולך חסל מרין ראשון, מרין שני עכשיו לבד נגד כל הזלותים. ה-SCVs עדיין לא באים לעזור, המרין הזה עכשיו כנראה ייכנס לבונקר הזה בהצלחה, אבל כל הזלותים האלה עכשיו יכולים להיכנס לתוך המינרל ליין, וזה הבעיה האמיתית של אימן כרגע. אימן עכשיו בונה מורודר ראשון שני, המורודר הראשון כבר יצא, ועכשיו ה-SCVs יורדים מהמינרל ליין, לא יכולים לחיות מינרלים בכלל. המורודר הזה ללא קונקסיב שלד יעשה מה שיכול נגד זלותים. זלותים תוקפים SCVs, SCVs תוקפים זלותים, SCVs נופלים להם, ושני הזלותים האלה עכשיו יפלו, כן, נופלים הזלותים, אז זה הזמן הנכון להשתמש ביוניט, לא סטאפ, סליחה, יש פה אפילו סטוקר, לא, הסטוקר הזה בושה יחזור הביתה, כי הוא ראה שאין לו תמיכה של זלותים, עכשיו הוא יחזור הביתה. כן, שני מורודרים בתוך בונקר נגד מיליון סטוקרים יחזיקו בערך, אבל סנייקס בלחץ מוקדם יפה מאוד הולך לנסות להציב לחץ כאן שוב עם הסטוקרים שלו. מעניין אותי על יוניטס לוסט סטאב לראות, כן, למעשה אימן איבד 350 מינרלים והיריב שלו איבד רק 200 מינרלים או ריסורסס יותר נכון להגיד, אז בהחלט זה היה אקסצ'יינג' לא רע בכלל בצדו של סנייקס, שהוא עכשיו ממשיך לבנות פה עוד שני גייטווייז, וזה אומר שיש לנו 4 וורפ גייט בדרך. הריסורס של וורפ גייט כבר הסתיים, והסטוקרים האלה כאן למטה מחכים לרגע הנכון לתקוף, רגע שיבואו ללמוד חברים. מתקדם הפרוב הזה קדימה, הוא הולך להציב לנו פיילון, סליחה על הקפיצה הזאת, הולך להציב לנו פיילון איפשהו כאן מקדימה למעלה אפילו,
יפה, יפה. ללא שום פחד למעשה, הפיילון הזה כאן כמובן שלא יחזיק לטווח הרחוק, אבל לטווח הקרוב הוא בהחלט פיילון לא רע בכלל. יש לנו כאן בונקר אחד, מה מצב השדרוגים? מצב כרגע הוא שיש לנו ברקס רביעי, עולה טקלאפ אחת בלבד, חשוב לציין. אז הוא אומר שיש כאן הרבה מאוד מרינס, קצת פחות מורודרים, הכוח הזה הולך להתקדם לכאן קדימה, והוא עכשיו הולך לפגוש פה שני סטוקרים, והוא צריך להיזהר מאוד. או להיכנס לאימות עם סנטריז, כי סנטריז יכולים לחתוך לו את החיים לחצי, ועוד ועוד סנטריז יוצאים מתידו של סנייקס. זהו בילד שכולל הרבה מאוד סנטריז, וזהו 4 וורפ גייט אגרסיבי עם פורג' ופיילון קדמי, והלוסיניישן בדרך נגד פרוטוס, נגד טרן, סליחה, שהולך על... לחסום את הכניסה לבסיס שלו עם שני בונקרים, שלושה בונקרים אפילו, אז אימן לא ייפול בקרוב לחץ של סנייקס, אבל סנייקס ינסה, וסנייקס עם כל כך בסנטר, זה יכול פשוט לספו פורס וילדים מעכשיו עד מחר, זה כמובן לא כזה יעזור לו כי... למעשה הוא השקיע כל כך בכסף בפורבגיד שלו, הוא לא יכול עכשיו להתרחב או משהו כזה, אז זה כבר לא כזה רלוונטי, אבל הצבא הזה שלו עכשיו הולך לעשות סיבובים, לראות מה הוא חושב לעשות. בינתיים יש לנו טקלאב שנייה פה, המורודרים נבנים, הרפיינרי השנייה גם כן נבנה, טקלאב נוספת, טקלאב שלישית, ויהיה בהחלט מעניין לראות. כל המורודרים האלה נגד צבא שמורכב בעיקר מסטוקר סנטרי, בשילוב עם בונקרים, לא צריכים להיות להם בעיה להחזיק. מצד שני, סנייקס לוקח את האקספנשן שלו בזמן הזה, 8.5 דקות לתוך המשחק, הלוסיניישן הסתיים, הפיניקס הזה עכשיו יספק פה ויז'ן בשביל לראות מה קורה, אבל הוא ממש ממש לא רוצה לספר לסנייקס שיש פה שלושה בונקרים, והם לא יכולים לעשות שום דבר כוחות שלו כרגע, אם הם יעלו למעלה זה יהיה התאבדות, אבל... הנקסוס עולה וזה מה שחשוב, וסנייקס גם כן יודע שיש איום של איזושהי התקפה של בנצ'יז, איזושהי דרופ, אז דבר ראשון מציב פה את הקנון, למה לא, אין לו כרגע דטקשן בכלל, אז זה בהחלט חכם. תראו את הפיניקסים ממשיכים להסובב כאן ולראות מה קורה, לא, פיניקס הוא הלוסיניישן לא יכול להרים שום דבר לאוויר, וזה ממש חבל, הייתי ממש ממש רוצה שזה היה יכול לקרות, פשוט מוצאים מלא הלוסיניישן ומרים את כל הצבא של היריב, אז זהו שלא, בליזרד הם טיפ-טיפה יותר חכמים ממני בקטע הזה, אז חבל. אבל זה מה שיקרה, הפניקס הזה רואה כל מה שיש לראות פה, ומה שיש לראות פה זה 4 ברקסים, 3 עם טקלאבים, אז זה אומר שיש פה הרבה מאוד מורודרים, והרובוטיק הסילית הזה שיסתיים יוכל לעזור עם כמה אימורטלים, אבל הטואלט קאנס הזה שיסתיים יוכל לעזור גם כן עם כמה בלינק לסטוקרים, לא שזה יהיה כזה נוח, אבל בתיאוריה אפשר לעשות בלינק ופנימה, הבעיה שלא תצא מכאן בחיים, כי יש כאן מלא מורודרים. חשוב לציין שאין למורודרים האלה קונקסיב שלס, אין לי מושג למה, רק עכשיו הוא התחיל לחקור אותו, אבל זו הייתה ההחלטה שלו. ממשיכים לבנות פיניקס, סטוקרים, פיניקסים. ממשיכים לבנות פיניקסים ולראות כל מה שקורה. זה 100 אנרגיה של סנטרי, אז אולי זה כזה חבל, אבל נכון זה 100? אני לא מתאר אתכם, נכון? בהחלט. זה לא מראה לי. אוקיי, אז הצבא הזה עכשיו של לימן רוצה לצאת החוצה, וכל מה שהסנטר צריך לעשות עכשיו זה פורספילדים מפה עד מחר. כל פעם שירדו יש שתי יחידות, יהיה פורספילד מאחוריהם, והצבא רובו יישאר למעלה בזמן שהיחידות שלמטה יחוסלו, וסנייקס עכשיו מחכה לרגע שזה יקרה. גם כן היינו פוסטים אחד של סנייקס שבוזבז לחלוטין, וכוחות של לימן עכשיו ינסו לרדת פה שוב פעם למטה. הצבא הזה של סנייקס נצוג עכשיו לאחור, או שלא, מחכה לרגע האחרון, יש לו צ'ארג' לזלוטים שלו בדרך, האקספנשן שלו הסתיימה, הוא קורא ממינרלים כבר, וההכנסה שלו כרגע עומדת על 1200 מינרלים עם 42 פרובס לעומת 22 SCVs בלבד לאימן, והמצב של אימן לא כזה טוב כרגע, חשוב לי לציין. כי היריב שלו הצליח להתרחב, אפילו שהארמי סייז יראה לנו שיש לו, לא, אין לו, יש לו, לא נורא, 83-66 בצבא כרגע, לרעתו של אימן, הצבא שלו טיפ-טיפ הפצוע, יש לו הרבה מורודרים פה, אבל יש כאן יותר מדי סנטריז, והוא לא יוכל לרדת מהרמפה הזאת בקרוב. שימו לב שעוד ועוד מורודרים מצטרפים, אני רואה שעדיין לנו שום דבר בכיוון של פקטורי, או סטארפורט, או משהו כזה, וסנייקס אומר, אאוט. אז אני מניח שסנייקס רומז ליריב שלו, אתה לא יכול לנצח אותי, צא מחוץ למשחק, וסנייקס בהחלט לא פוחד להיות טיפ-טיפה בד מנרד שצריך להיות, או שפשוט אומר לו, בוא תצא מהבסיס, אני לא יודע, אני לא רוצה להגיד שום דבר כזה, כן? אז בוא תצא מהבסיס, לא, זה לא יקרה בקרוב, אימן עכשיו לא רוצה לצאת בינתיים, בונה פה עכשיו פקטורי, והוא מחסל את הפיניקס הלוסיניישן הזה, ושימו לב שהצבא שלו כרגע מאוד מאוד פצוע, זה שני סטימים שבוצעו על הצבא הזה, ועכשיו המורודרים האלה יוצאים
מנסים לעשות משהו, לא ברור לי מה, פורספילד אחד עכשיו ינמה לי לברוח, והמורדרים האלה עכשיו יפלו סטים אחד קטן, והמורדרים האלה לא חסלו שום דבר, והם כבר נפלו מהר. סנייקס מרוצה כפי שאתם רואים מהאימות הזה, וסטרייבולט איבד עוד כמה מורדרים מבחינתו. שימו לב שסנייקס ממשיך לבנות כל מיני דברים בכל האזור של המפה, הוא לא רוצה שיעבור איזשהו דרופ בלי שהוא ידע עליו, וזה יפה מאוד. והנה הסתיים לו הדארק שריין שהתעלמתי ממנו לחלוטין בחוצפתי הרבה, והדארק טמפלרים התחילו לעלות לכאן לרמפה אחד אחד. הראשון עלה, והאם יש לנו אנרגיה לסקן? עדיין אנרגיה לסקן, יש לנו סליחה אנרגיה לסקן מהאורביטל הזה, אבל כן, הסקן הזה עכשיו עדיין פה, והדארק טמפלר השני עכשיו ייפול גם כן, אז סקן מחזיק הרבה מאוד זמן, והדארק טמפלר הבא עכשיו עולה, והוא עכשיו גם כן יתחיל לתקוף, והסקן הבא תחסל גם אותו, והדארק טמפלר הזה יצטרך לחכות עד שהוא יעלה, לפחות עד שהסקן תסתיים. אני קצת הייתי רוצה לראות את הדארק טמפלרים יותר הולכים לתוך המינרל ליין, אבל גם ככה זה לא כזה משנה, כי המינרלים נגמרים להם פה לאט לאט, בקרוב הפאצ'ים יתחילו להסתיים, ו... הנה יוצאת לה וורפריזם, יפה מאוד, שימוש בכל העץ הטכנולוגיה שלו למעשה, עוד סקן אחת, חבל על האובזרבר אבל, והדארק טמפלר הזה נופל גם כן, אפילו הוא בונה סטארגייט ברקע. נחמד. טוב, השדרוגי התקפה שלנו מסתיימים כאן מאחור, הוורפריזם עושה את הנתיב האחורי כאן, והיא תפיל לפה עכשיו, זה לא טים נפקה, הדארק טמפלרים היו יכולים לבוא טיפ טיפה יותר לידי ביטוי עכשיו, לאחר שכל הסקנד הסתיימו, הצבא עכשיו נסוג לאחור, אם הצבא נסוג לאחור, סנייקס יכול לעלות מעל הרמפה, הוא בוחר שלא משום מה, בזמן שהזלוטים מחסלים פה את כל הכלכלה, ה-SEVs ברחו, לא נשארו הרבה SEVs, האינקאמטב יראה לנו, סנייקס אומר, אופס. כן, אני מניח שהוא לא התכוון שהצבא שלו ייסוג לאחור, הוא רצה להתקדם איתו בזמן הזה, אבל הוא עכשיו התקדם איתו, והצבא של הסנייקס הגיע לכאן למעלה, הארמי סייז מראה לנו שיש לו יתרון גדול, 125 לעומת 65 סיפליי, וגם כן יתרון באמת בגודל הצבא עצמו, אז אלוטים מתקדמים לכאן שפדים על ה-Charge, הם תוקפים פה לתוך הצ'וק היחסית צער הזה, פורספילדים כדי למנוע עד כמה שאפשר מהכוחות לברוח, אבל הם לא רוצים לברוח, הם רוצים למות, הם עכשיו מתים להם לאט לאט, והכוחות האלה של אימן עכשיו פה מאוד פצועים, סנייקס מאוד מאוד משועשע מה האימות הזה חשוב לי לציין, והוא מציין שזה טיפ טיפה יותר מדי קל לו. אז אימן אומר יאפ, ג'י ג'י, וסנייקס מנצח את המשחק הזה, ונשאר הקינג אוף דה היל. כל הכבוד לסנייקס, בהחלט גם משחק יפה של אימן. אנחנו עכשיו נעבור למשחק הבא בטורניר הזה.